אז לא כל כך יודעים, אבל ט"ו בשבט זה יום מאוד מאוד גדול, ויש זה יום עם קדושה והשפעות גדולות מאוד שיורדות לעולם. ונזכיר בקיצור, נגיד קצת את המקורות, את היסודות של ט"ו בשבט. כמדומני שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, נקשר את זה לפרשת השבוע, פרשת בו. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ויאמר השם אל משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. אז על הפסוק הזה שואל הזוהר הקדוש שאלה. הוא אומר, לא היה צריך להיות כתוב בו. מה היה צריך להיות כתוב? לך, לך מביילי, ככה אומר הזוהר הקדוש. הקדוש ברוך הוא אומר למשה שהוא צריך עכשיו ללכת ממנו, כביכול הוא נמצא ליד הקדוש ברוך הוא צריך ללכת לפרעה. אז מי אומרים לבן אדם, כשאומרים לבן אדם ללכת לאיזשהו מקום, אומרים לו בוא, אלא מה, לך אל המקום הזה. אז זו שאלה, זה הזוהר הקדוש שואל את השאלה הזו. אז אומר הזוהר הקדוש שבאמת מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו בוא אל פרעה, זה לא לפרעה התחתון, זה לפרעה העליון. נסביר את הדבר. כל דבר בעולמנו יש לו שתי בחינות. יש את הבחינה שהוא מתגלה פה בעולם, המציאות שלו פה בעולם, אבל לכל דבר ודבר יש שורש למעלה, יש שורש עליון, שמשם הבן אדם, זה לא רק בני אדם, אבל עכשיו נדבר על בני אדם, משם הבן אדם מקבל את הכוחות הרוחניים שלו. ויש אנשים שבעולם הזה יכול להיות שאנחנו לא נעריך אותם, אבל הם מחוברים עם שורשים מאוד גבוהים. אז אומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו בוא אל פרעה, הוא לקח אותו ואמר לו בוא איתי ואראה לך את השורש של פרעה למעלה למעלה. ואז הוא הראה למשה רבנו שפרעה אוחז במקומות רוחניים מאוד מאוד גבוהים מצד הלוטו, מצד כוחות הטומאה. והוא נמצא במקום שנקרא כתר דקליפה. פירוש הדבר שהוא השורש של כל כוחות הטומאה. עד כדי כך, שאומר הזוהר הקדוש, שאפילו מלאכים, שמשה ראה את זה, הוא מאוד פחד מהמקום הזה. אז אומר הזוהר, אפילו מלאכים, קדושי עליון, מפחדים מהמקום הזה של האחיזה של פרעה. למה הם מפחדים? ומה מהות הפחד הזאת? ועדיין שצריך הרבה להסביר את זה. אבל על כל פנים, רואים שזה הכוונה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. אז משה ראה את השורש העליון של פרעה, שהוא נמצא בכתר דקליפה, והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עכשיו אתה הולך להכות אותו שלוש מכות. אתה הולך להכות את פרעה שלוש מכות. הרבה, חושך ובחורות. זה שלוש מכות. ובשלוש המכות האלה, אתה מכה אותו בכתר שלו, אתה מכה אותו בשורש שלו. עכשיו אתה הולך לשבור את כל כוחותיו. כל הכוחות שלו, ומשה פחד לעשות את זה, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תפחד, אתה תלך, אבל באמת מי שיכניע את פרעה, זה יהיה אני ולא אתה, אתה לא צריך לפחד, אתה רק עושה תנועות, בעולם הזה אתה תעשה תנועות, ומי שישבור את הכוח של פרעה, זה אני. אז בשלוש המכות האחרונות, שזה מכת הרבה, חושך ובחורות, משה רבנו נכנס להכות את כוחות הטומאה, בחלק הבא, זה נקרא בגימל ראשונות של הקליפה, זה נקרא כתר חוכמה ובינה, ככה זה נקרא בקבלה, כתר חוכמה ובינה דקליפה. אז שם הוא עיקר אותם. בד בבד אומר הזוהר הקדוש, שהתקיים נגוף למצרים רפו לישראל. מה הכוונה? מה הכוונה? כשהיה מכת הרבה, זה כנגד הבינה, אז היה מכה לבינה של הקליפה, של הטומאה, התגלה בינה דקדושה. אחר כך במכת חושך, היה מכת חושך למצרים, זה כנגד החוכמה דה טומאה של הלא טוב, כנגד זה התגלה חוכמה דה קדושה. זה מה שאומר הזוהר. אחר כך במכת בכורות, הקדוש ברוך הוא עיקה בכתר של הקליפה, של הכוחות הטומאה, התגלה הכתר דה קדושה. כל זה, מה שאמרנו, זה אומר הזוהר הקדוש. עכשיו אנחנו צריכים קצת לבדוק. לבדוק כל המעשה הזה, מכת הרבה, מכת חושך ומכת בחורות, שבמכות האלה משה רבנו עיקה את כוחות הטומאה במקום כל כך גבוה, מתי זה היה? באיזה תאריכים זה היה? אז למעשה התורה לא מגלה לנו מתי היו התאריכים של המכות. בתורה כתוב רק תאריך של מכה אחת. איזה מכה? מכת בחורות. רק מכת בחורות, המכה האחרונה, אנחנו יודעים מה התאריך שזה היה. איזה תאריך זה היה? יציאת מצרים. זה היה בתת וב בניסן. תת וב בניסן היה מכת בחורות. זה בעצם המכה היחידה שאנחנו יודעים את התאריך שלה בשנה.
זה כתוב בתורה במפורש. שואלים חז"ל שהקדוש, שמשה היכה בעשר מכות, כמה זמן היה בין מכה למכה? כמה זמן היה בין מכה למכה? וכמה זמן נמשכו כל העשר מכות? זו שאלה ששואלים חז"ל בכמה מקומות. באמת, לפי האמת, חז"ל עונים כמה תשובות על הדבר הזה. זאת אומרת, היה ספק, לחז"ל היה ספק איך היה בדיוק הסדר של המכות. הדעה שמופיעה הכי הרבה פעמים בחז"ל, וזו הדעה המקובלת, המקובלת היא, שבין מכה למכה היה חודש ימים. פירוש הדבר כך, שהמכה נמשכה שבוע ימים, נניח, נתחיל עם מכה דם, הדם היה שבוע ימים, היה שלוש שבועות הפסקה. אחר כך צפרדע, שבוע ימים, שלוש שבועות הפסקה. וכן הלאה, כל מכה ומכה, הסדר היה כך, של שבוע, שבוע מכה, שלושה שבועות הפסקה. זאת אומרת שבין מכה למכה היה הבדל של חודש ימים. זה הדעה המקובלת, היא לא הדעה היחידה, אבל זה הדעה המקובלת בחז"ל. לפי זה, עכשיו לפי זה אנחנו יכולים לדעת את התאריכים של כל המכות. מדוע? כי המכה האחרונה שזה בחורות, אנחנו יודעים, זה ט"ו בניסן. מה היה, איזה מכה הייתה לפני בחורות, לפני מכת בחורות? לפני בחורות היה מכת חושך. וזה כמה זמן זה היה לפני זה? 28. חודש ימים. לא 28 יום, לפי הדעה הזאת. צריך ליישב את זה ולסדר את זה בדיוק. זה יום לכאן ויום לכאן. אז זה 30 יום, 29 או 30 יום בין מכה למכה. אז אם מכת בכורות הייתה בט' ו' בניסן, אנחנו צריכים ללכת 30 יום אחורנית להגיע למכת חושך. אז כמה זה יוצא 30 יום אחורנית? מט' ו' בניסן 30 יום אחורנית, מה זה יוצא? ט' ו' באדר. יוצא ט' ו' באדר. מה זה ט' ו' באדר? מה אנחנו יודעים על ט' ו' באדר? שושן פורים. שושן פורים, נכון? במכת חושך, מה כתוב? מה כתוב? ולכל בני ישראל אור בכל מושבותם. איזה אור זה היה? איזה אור התגלה להם במכת חושך? האור של פורים. כבר במכת חושך התגלה לעם ישראל האור של פורים. פעם ראשונה שהיה פורים בעולם זה היה במכת חושך. לא יודעים את זה. זה לא כתוב בתורה שהיה חג פורים באותו שנה, עשו משלוח מנות ומתנות לאביונים, עשו סעודת פורים במכת חושך. אז זה היה מכת חושך, בזמן מכת חושך הייתה כבר התגלות האור, הכוונה זה אור רוחני, שאותו אור רוחני נתגלה בזמן הנס של פורים. ואחרי כתוב, בפורים כתוב, ולבני ישראל הייתה אורה ושמחה, ששון ויקר. אורה ושמחה זה האור של מכת, שהתגלה במכת חושך. אז בט' ו' באדר היה מכת חושך. עכשיו אנחנו, לפני מכת חושך היה מכת הרבה. מכת הרבה זה היה 30 יום לפני זה. מתי זה יוצא? ט"ו בשבט. זאת אומרת שבט"ו בשבט היה מכת הרבה. התורה אומרת לנו שבזמן מכת הרבה, מה עשה הרבה למצרים? את מה הוא היכה להם? את כל הצומח. מה זה היום הזה? ט"ו בשבט חג, ראש השנה לאילנות. כל הברכה של האילנות והצומח זה בט"ו בשבט. אתם קלקלתם את הבריאה ביום הזה, ביום של ט"ו בשבט קיבלתם את המכה של הרבה. אז יוצא כך, שבט"ו בשבט מכת הרבה, בט"ו באדר, זה שושן פורים, זה מכת חושך, בט"ו בניסן, שזה חג הפסח, זה מכת בכורות. אז עכשיו אנחנו משבת זאת, אנחנו מתחילים להיכנס למהלך של השלוש ראשונות. אז צריך לדעת, כתוב בספרים הקדושים, שבאמת כל שנה בט"ו בשבט מתחיל להתגלות האור, זה נקרא אור של הנשמה, חיה ויחידה. זאת אומרת, אורות רוחניים מאוד גדולים מתחילים להתגלות מט"ו בשבט, כמו שהיה במצרים, במכת הרבה, התחיל להתגלות האור של ה... זה נקרא ג' ראשונות דקדושה, זה למעשה האור שיהיה לעתיד לבוא, התגלה במכת הרבה חושך ובחורות, שזה בשלושה תאריכים האלה, אז כתוב בספרים הקדושים, שכל שנה ושנה, בט"ו בשבט, מתחיל להתגלות האור של הג' ראשונות. וכל שנה זה שפע חדש, השפעה חדשה לגמרי. ועדרבה, עכשיו זה יוצא גם בשבת, זה עוד יותר, זה עוד תוספת, זו תוספת של קדושה. אז בימים האלה, מט"ו בשבט עד פסח, צריך לדעת שזה ימים מאוד מאוד מסוגלים. מאוד מסוגלים, זה עת רצון מאוד גדולה, זה נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה. בתקופה הזאת, זאת אומרת שצריך לתפוס את התפילות,
ליקוטי תפילות, תהילים, התבודדות, כל אחד מה שהוא יכול, קברות צדיקים, מה שאדם, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, ויזעקו אל השם בצר להם, וישמע השם ויושיעם. הימים האלה זה ימים מאוד גדולים, זה שפע מאוד גדול, בפרט בשלושה ימים האלה, ט"ו בשבט, שושן פורים ופסח, זה עת רצון מאוד גדולה, שלושה ימים האלה, ואחר כך זה מאיר לכל התקופה, ואנחנו יכולים לפעול הרבה הרבה מאוד דברים על ידי הבחינה הזאת. יהי רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.